אומר יעקב אבינו לבני ישראל, בניי, בלי מלחמות, בלי ויכוחים, לא אתה השם ולא השני השם. כל אחד אומר אני השם, כל אחד אומר בשלי ההרעה הזאת. עוד מחלוקת בתוך עם ישראל, עוד ריב בתוך עם ישראל, עוד שנאה בתוך עם ישראל, עוד קטגוריה נגד התורה, נגד היהדות, נגד הדתיים ונגד אחרים. האספו, האגדו, הקבצו ושמעו בני יעקב, אומרים ריבונו של עולם, אומרים ליעקב, מה אתה רוצה? אנחנו לא יכולים, כל אחד יש לו מפלגה משלו, כל אחד רוצה להיבחר. אומר להם, עזבו את הבחירות שלכם עכשיו, הקבצו ושמעו מה שאני אומר לכם. אומרים לו יעקב, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. כמו שהשם אחד, כמו שאתה אין בלבך אחד, גם אנחנו עכשיו נכנסים לאחדות. גם אנחנו מקבלים עלינו לאותו יתברך שמו ותעלה. כולם להתאחד, כולם להתאקד. ועל זה אומר הנביא ירמיה. ואתה אל תירא עבדי יעקב נאום השם. ואל תיחת ישראל. כי אני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים. ושב יעקב ושקט ושענן אין מחריד. ישבו כל אחד ואחד בביתו, בשכונתו, ברחובותינו, ואין מחריד. אדרבה, והיו למשישה סוצאייך ורחקו מבלעייך, ויסיס עלייך אלוקייך כמצוות חתן על כלה. נזכה אנחנו שהקדוש ברוך הוא יערה רוח ממרום על כלל עמו ישראל, וכולם יתאגדו ויתאחדו, וכולם יגידו שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. עוד שנה חלפה לברכיים, תהא השעת של רחמים.